חברים יקרים, אתם, אתה, אני, הנשים שלנו, הילדים שלנו, אנחנו מסוגלים לעצור את המגפה הנוראה הזאת שמסתובבת בעולם. יום חמישי, בשעה אחת בצהריים בדיוק, גילו לנו מקובלים. מקובלים גדולים שהם יודעים מה קורה והם יודעים מהלכים, ואמרו לנו שביום חמישי, ראש חודש ניסן, בשעה אחת בצהריים בדיוק, בידינו לעצור את המגפה. מה אנחנו צריכים לעשות בסך הכל? קודם כל להפיץ הלאה את הסרטונים ולעורר מה שיותר יהודים, שנהיה למעלה ממיליון יהודים. נקרא פיתום הקטורת. אחר כך נאמר שבע פעמים את פרק יושב בסתר עליון, צדיק א' בתהילים, ונקבל בכוונה שלמה עול מלכות שמיים, נאמר שמה ישראל ביחד. המשפחה, גברים, נשים, טף, בנים, בנות, כולם ביחד נצטרף, ובעזרת השם שהקדוש ברוך הוא יסיר מעלינו את המגפה הנוראה הזאת, ונזכה לגאולה השלמה במהרה ובקרוב. לעולם.